הרבה פעמים מרגישים רצונות, כיסופים, געגועים מאוד לעבוד את הקדוש ברוך הוא 20, כמו שאומרים, 24/7. אני רוצה להיות צדיק הכי גדול, אבל יש מניעות, יש קשיים והתמודדויות. כגון יש מקרים שלפעמים זה איזושהי מחלה, או קשיים בפרנסה, או קשיים בבית, שמקשים עלינו מאוד להוציא מן הכוח אל הפועל את הדברים שאנחנו מאוד מאוד רוצים. וידוע שרבנו אמר, מעט זה גם כן טוב. צריך להבין קצת, שרבנו אמר, מעט זה גם כן טוב, מה הוא התכוון? האם הוא התכוון לנחם אותנו? הוא היה אדם עם הבנה נפשית מאוד גדולה והוא רצה לנחם אותנו? צריך לדעת שלא, זה לא כך. רבנו, שרבנו אמר, מעט זה גם כן טוב, יש עומק בדברי רבנו. רבנו האר"י הקדוש כותב, בשיחה שהיה לו עם תלמידו הגדול, רבנו חיים ויטל, והוא אמר לו, דע שמה שאדם, עבודתו של האדם, איך היא נחשבת בשמיים, זה לא לפי מה שאדם עושה. זה לפי הקשיים שאדם מתמודד איתם. פירוש הדבר שיכול להיות שלפעמים יש מצב שאדם לא יכול לעשות הרבה. למה? כי יש לו קשיים מאוד גדולים. ובדור שלנו, זה לא שזה דבר מצוי, זה אצל כל אחד יש את הדבר הזה. לכל אחד אין ספור גוונים ואופנים יש את הקשיים ואת ההתמודדויות. לכן צריך לדעת שעצם העובדה שאנחנו מתמודדים עם קשיים כל כך גדולים, ואף על פי כן אנחנו מתאמצים, ערך וחשיבות והערכה של הדברים כמו שמסתכלים עלינו בשמיים, זה לא כמו שאנחנו רואים בארץ. מכיוון שזה יסוד מאוד גדול. בשמיים עבודתו של האדם נחשבת לפי הקשיים שהוא מתמודד איתם. לכן יכול להיות שאדם, לדוגמה, מצליח ללמוד חצי שעה ביום, כי יש לו קשיים מאוד גדולים. והוא מתמודד עם זה, ובמסירות נפש הוא לומד את החצי שעה. בשמיים יכול להיות שנחשב לו, וזה לא מופקע, שהוא לומד 12-14 שעות כל יום. אחרי 120 שנה, כל אחד יראה את זה. לכן צריך לזכור, הדור שלנו עובר קשיים מאוד מאוד גדולים. בכל הגוונים, בכל הרובדים, בכל האופנים. עצם העובדה שאנחנו מתאמצים, משתדלים, מוסרים את הנפש הרבה פעמים על דברים קטנים, זה חשוב וגדול מאוד בשמיים. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.